אבל זה שווה. טוב, ירד המחיר, ככל שזה ייכנס. מה הדבר הבא? טיליון למבוגרים. דני, אחד הדברים שמדאיגים אותנו הכי הרבה זה ההורה שלנו, סבא, יוצא החוצה, יכול ליפול, יכול לסטות מדרכו. טיליון של חברת אסנס, חברה ישראלית, מה שהוא עושה בעצם, הוא משדר בכל זמן נתון לאפליקציה שלך, של הילד, איפה אותו אדם מבוגר מסתובב. בעצם, אם הוא סטה מדרכו, הוא נותן לי התראה, שים לב מה קורה שם. אם הוא נופל, יש לו בעצם חיישנים שיכולים לראות שהוא נפל ולהתריע. יותר מזה, אם אותו בן אדם מבוגר נופל, ההתראה מגיעה ישר למוקד חירום, והוא לא צריך להתקשר, אוטומטי מגיע אמבולנס. אתה מזכיר, יש כזה לילדים ששמים עליה כמו שעון כזה שיש בו סים, ואתה יכול כל הזמן לדעת איפה נמצא ילד. אז פה זה בלי סים אפילו, יש לך טיליון כזה שאתה שם אותו על הצוואר, והוא מחובר לסמארטפון. אתה יודע, אותו אדם מבוגר לא צריך להתעסק עם זה, לא צריך לשים סים קארד. זה נקרא אינטרנט של הדברים. סוללה לשנתיים. אז עשינו אייטם אחד ואמרנו, למה תיזהרו שעוקבים אחריהם? עכשיו אתה אומר, הנה יופי, הנה עוד משהו שכדאי כי אפשר לעקוב. אבל כולנו חרדים להורים שלנו ולסבים והסבתות, אז אני חושב שזה... אתה יודע מה זה פעם היה לקבל קו של בזק ולהתקשר לסבים ולסבתות? היית צריך להיות פרוטקציה בבזק. וזה מוביל אותי למעיין, בפינה הכי מעניין, שמביאה לנו היום סיפור מעניין על מכשיר שאני לא יודע אם יש לך עוד בבית. פקס. מה? פקס. קשרו להם מהבנק השבוע, אמרו לי, רוצים להעביר לך פקס. אמרתי, תגיד, אתם נורמלים, אנחנו ב-121, מה פקס עכשיו?